רוצים את ירושלים, והמלחמה תהיה על ירושלים, שנאמר בזכריה י"ד, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונשסו הבתים, הנשים תשכבנה. הכל אמרתי. הנה 8 שנים אחרי, אפשר לקחת הקלטת לשמוע. 40 שנה קוד בדור, קלטות בשנת 40 למדינה. אמרנו על פי הנביא שיהיה מלחמת המפרץ, שנה אחרי זה הייתה מלחמת המפרץ. אמרנו שם שהאינתיפאדה באה בגלל כוחי ועוצם ידי, מלחמת ששת הימים. אמרו כוחי ועוצם ידי, מלחמת כיפור הראה לנו הקדוש ברוך הוא, אין כוחי ועוצם ידי, מחדל. אחר כך שלום הגליל, אחר כך אינתיפאדה, אבנים, עברו לסכינים, סכינים עברו לאקדחים, אחר כך דריסת אנשים, אחר כך מטענים, אחר כך התאבדויות וכן הלאה. אמרנו בראש שזה הגיע לפיצוץ. אתם רואים מה קורה? הכל כתוב. כתוב שהמוסלמים ישלטו עלינו 9 חודשים. אין בן דוד בא עד שתשלוט מלכות הרשעה בישראל ובעולם כולו 9 חודשים, שנאמר כעת יולדה במיכאל. זה נאמר מולי השם שהיה לנו מקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו בחרות אפם בנו. לולי השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, מי זה אדם? זה ישמעאל.